אני אילן לוטבין, בן 38, עשיתי את הקורס של הדאטה אנליסט. אני מגיע בעולם ראיית החשבון, רציתי לעשות הסבה לתחום אחר. אהבתי את דרך למידה שהייתה לנו בקורס, שהיינו יכולים ללמוד אונליין בזמננו החופשי. הקורס היה מאוד מגוון, התעסקנו בהרבה נושאים, הרבה תחומים מאוד מעניינים, שמאוד מאוד רלוונטיים לשוק כיום. קבעתי לתפקיד של מרקטינג אוטומיישן ספיישליסט. זה לא דאטה אנליסט, אבל יש שם הרבה חלקים שהניסיון שלי מהקורס הזה עוזרים לי מאוד מאוד בתחום כיום. זה פותח עוד אופציות, לאו דווקא התפקיד הקלאסי של הדאטה אנליסט.